שלום לכולם, היום נלמד כיצד להוסיף משתמש חדש למערכת במבי. יש לציין שפעולה זו יכולה להתבצע אך ורק על ידי יוזר שהינו מפקח במערכת. בגלגל השיניים למעלה, נלך למשתמשים. בצד שמאל נאתר את השורה, נראה אם יש לנו רישיונות פנויים. במקרה הזה יש לנו 5 רישיונות ורק 2 פעילים, זאת אומרת שניתן להוסיף עוד 3 משתמשים במערכת. נלחץ על כפתור הוספה. שדה הכי חשוב זה שדה משתמש למעלה. שם המשתמש יכול להיות באנגלית והוספה של מספרים. בלי רווחים. במידה ורשמנו שם שכבר קיים במערכת, המערכת תטריע לנו עם X אדום. ניתן להוסיף אותיות ומספרים עד שנקבל V ירוק, זאת אומרת שניתן להתקדם הלאה. כעת נרשום את הסיסמה שצריכה להיות 6 תווים או מספרים, ואימות סיסמה צריכה להיות אותו דבר. שם משפחה קודם של אמא, זה שאלת הבטחה. נבחר את ההרשאה של היוזר, מה שאנחנו רוצים לפי הצרכים שלו במערכת. נרשום את הפרטים האישיים שלו, שם משפחה, סלולרי, ניתן לרשום או סלולרי או טלפון רגיל, דואר אלקטרוני, תאריך יום וחודש יום הולדת שהינו שאלת הבטחה, ונלחץ על שמור. בלחיצה על שמור המערכת תבקש מאיתנו לשלוח קוד לסלולרי של היוזר על מנת לאמת אותו. נלחץ על שלח קוד. לאחר כמה שניות נקבל הודעת SMS עם הקוד שיש להזין. נזין את הקוד הרצוי ונלחץ אמת. המספר מאומת והיוזר הוסף למערכת. נסגור את החלון וניתן לראות אותו תחת רשימת היוזרים. אבי דוד נציג, זה היוזר החדש שהוספנו.